שלום וברכה, מסם דף נ"ב, אנחנו מתחילים בדף נ"א עמוד ב' שורה שנייה מלמטה. אמר לרב ספרא לרבי אבא, כגון ענן, כגון אני, דיד אינן בקביע די ארחה, שאני יודע בדיוק מתי ראש החודש. הפכנו דף, אז ביישוב לא אבידנה, נהיינו, במקום יישוב אני לא אעשה מלאכה ביום טוב שני. למה? הועיל ונהגו בו איסור. אז אני לא אעשה מפני שינוי המחלוקת. אז אני לא אשנה לעיניהם את המנהג. אבל במדבר שזה לא לעיניהם, מי? האם אני יכול לוותר על יום טוב שני? אמר לי, עונה לו, הכי אמר רבמי, כך אמר רבמי, ביישוב אסור. למה? מפני המחלוקת. אבל במדבר מותר. והגמרא עכשיו מביאה סיפור שמסייג את הדברים. נתן בר אסיה, אזל, הלך מבי רב, מבית המדרש, לפומפדיטה. ומדובר שעל ידי ההליכה הזאת, הוא בעצם יצא מחוץ לתחום המותר, וממילא הוא עשה את זה ביום טוב שני של הצרד, דהיינו של חג השבועות, אז אם ככה יוצא שהוא חילל את יום טוב שני. עכשיו, אמנם ההליכה הייתה מחוץ לתחום, לכאורה זה במדבר, אבל בגלל שהוא הגיע לעיר, כולם ידעו בעצם שהוא עשה את החילול הזה. אז עכשיו התגובה הייתה, שמתי רב יוסף, רב יוסף נידע אותו. אמר לאביי, שואל אביי את רב יוסף, ולנגדי אמר נגידי, למה אתה לא מלכה אותו? כי הרי מלכים מכת מרדות על מי שעובר על איסורי חכמים. אמר לי, אומר לו רב יוסף, דעדיפה אבדלי, דהיינו, אני עשיתי לו את הדבר החמור יותר, את העונש החמור יותר. ומאיכן רב יוסף יודע שנידוי יותר חמור ממלכות, דבמערבה, הכוונה בארץ ישראל, מימנו הנגידה, תלמיד ששרח, היו לוקחים מניין כדי להלקות אותו, דבר בי רב, כן, על תלמיד חכם שסרח, ולא מימנו, אבל לא היו מחכים למניין, אשמת. למה? כי היו חוששים לכבוד התורה. בגרסה הזאת של הסיפור אנחנו מבינים ששמת היא יותר חמורה, בגלל שתלמיד שסרח, כבוד התורה זה להניש אותו מיד, לא מחכים בעצם למניין שיסכים על הדבר הזה. וממילא רב יוסף עשה את הדבר החמור יותר לרב נתן בר אסיה. אומרת הגמרא, איקא דאמרי, גרסה אחרת לדברים, נגדי רב יוסף, רב יוסף הילקה אותו, ועל זה שאל אותו אביי, אמר לו אביי, נשמתי מר, אולי תשמת אותו, תטיל עליו נידוי, שהרי דרב ושמואל דאמרי תוויו, ששניהם אומרים שמנדים על שני ימים טובים של גלויות, דהיינו, מי שעובר על תקנת חכמים של יום טוב שני של גלויות, צריך לנדות אותו, אז למה אתה הלקית אותו? אמר לי, אומר לו רב יוסף, הני מילה, מה שהם אמרו שמנדים, זה רק על איניש דאלמה, דהיינו על אדם סתם מהעולם, מהרחוב מה שנקרא. אבל הכה, כאן מדובר על צור ומרבנן הוא, מדובר על תלמיד חכם, דתב עלי עבדי. דהיינו, עשיתי את הטוב יותר עבורו, שונה מהגרסה הקודמת שאמרנו, עדיף העבדלה, שעשיתי את העונש החמור יותר. וההוכחה עכשיו שזה יותר טוב, דהיינו שמלכות פחות חמורות משמתה, שזה בדיוק אותו דבר כמו שאמרנו קודם, דבמערבה, מימנו הנגדת דבי ברב, היו לוקחים מניין של אנשים כדי להלקות תלמיד חכם שסרח, ולא מימנו השמתה, אבל ברגע שיש לנו חשש לכבוד התורה, אז ממילא לא היו מחכים למניין, אלא בגלל ששמתה היא חמורה, ישר היו מנדים. אז אומר רב יוסף, לפי הגרסה השנייה, אני מלכה אותו שזה העונש הקל יותר. הגמרא מביאה עכשיו ציטוט מסיפה של המשנה, בוא נראה רגע את המשנה בפנים. המוליך פירות שביעית ממקום שקלו למקום שלא קלו, או ממקום שלא קלו למקום שקלו, חייב לבאר, ועל זה רבי יהודה אומר, מה פתאום חייב לבאר? הוא יכול להגיד להם, צא ואבא לך, אף אתה כמו שאני הבאתי, תביא גם אתה. שואלת הגמרא, ולית לי לרבי יהודה, האם אין לו לרבי יהודה הד אתנן, מה ששנינו במשנה, שנותנים עליו חומרי המקום שיצא משם, וחומרי המקום שהלך לשם? כי הרי משמע שהוא יכול לומר לו בין המקום שלא קלו שם הפירות לבין המקום שקלו הפירות, צא ואבא לך אף אתה מהמקום שהבאתי אני, ואם ככה תמצא כשתלך לשם ששם זה לא קלה לחיה, שזה הרי הקריטריון, שאם זה קלה לחיה מן השדה, אז כבר אי אפשר לאכול את פירות השביעית הללו. אז אם אתה תביא מאותו מקום, אתה יכול לאכול אותם. לעומת זאת, מה שיש לך בבית, הפירות האלה אסורים. למה? כי הם גדלו כאן. ובמקום הזה, הפירות הרי קלו לחיה. אבל אני הבאתי את שלי ממקום היתר. וממילא בעצם, אין פה מחלוקת, כי הוא לא יוצר מחלוקת עם בני המקום. כי הוא אומר לו, תשמע, אני הבאתי את זה ממקום שזה מותר. ועל זה שואלת הגמרא, האם אין לו לרבי יהודה את הטעם שאסור משום חומרי מקום שהלך לשם? דהיינו, אפילו אם אין שם מחלוקת, כי הרי הוא יכול להגיד שהוא הביא את זה ממקום שזה עדיין קיים לחייו, ואותו דבר המשנה הרי אמרה, שהרי מדובר ממקום שאין עושים בו מלאכה, למקום שכן עושים בו מלאכה, ובכל זאת נותנים עליו את חומרי
המנהג שממנו הוא מגיע. אז אם ככה, הטעם הוא לא בשום שהוא מייצר מחלוקת, אלא אנחנו אוסרים את זה בצורה חד משמעית, בגלל שזה חומרי המקום שיצא משם, גם אם זה לא יעורר מחלוקת. אז איך רבי יהודה אומר את דבריו? עונה הגמרא מספר תשובות. תשובה ראשונה, אמר רב שישה בריידר אבידי, מילתא חריטיקה אמר רבי יהודה. דהיינו, תנא קמא בכלל אומר עוד מקרה שבכלל לא מופיע במשנה שלנו, ועל זה רבי יהודה מגיב. ואחי כאמר, וככה בעצם צריך להוסיף במשנה, או ממקום שלא קלו למקום שלא קלו. דהיינו, נניח הוא יצא מירושלים לתל אביב, הוא לקח איתו פירות שהיו בירושלים, הוא הגיע לתל אביב, גם בתל אביב הם קיימים, אבל אז מרימים לו טלפון, אומרים לו, תשמע, בירושלים הפירות שהבאת כבר נגמרו, ושמע שקלו במקומו. על זה תנא קמא אומר, חייב לבאר. לעומת זה רבי יהודה אומר, מה פתאום? צא ואבא לך אף אתה, מהיכא דאיתינו, כן, מאיפה שאני הבאתי, אתה גם יכול ללכת להביא, והלא כלול. אז לפי תנא קמא הוא שמע שזה נגמר בירושלים, קלו במקומן, אז הוא חייב לבאר, אפילו שאין כאן את חומרי המקום שיצא משם. למה? כי בשעה שהוא יצא, עדיין לא היו נוהגים בהם חומרה. בכל זאת, נכון לכרגע, אמרו לו, נגמרו הפירות שם, אז אתה צריך לבאר אפילו שיצאת ביתר. לעומת זה, רבי יהודה אומר שהוא יכול להגיד לבני מקומו, דיינו לבני ירושלים, שמשם הוא יצא, איני משנה ממנהגכם. למה? שהרי הולכתים למקום שהם לא קלו. אז אם ככה, אתם הירושלמים אומרים, מה אתה אוכל את הפירות האלה? אני יכול להגיד לכם, צא ואבא לך משם ותוכל למצוא הרבה, תבוא לתל אביב, תיקח משם את הפירות האלה. שואלת הגמרא, למימרא, אז אתה רוצה לומר שרבי יהודה לכולה כאמר? דהיינו שבמחלוקת הזאת רבי יהודה מקל יותר מתנא קמא? והאמר רבי אלעזר, לא אמר רבי יהודה את דבריו במשנה אלא לחומרה. רשי אומר שהמקור לדבריו של רבי אליעזר זה במסורת מרבו שרבי יהודה אמר את הדברים לחומרה. ולכן אומרת הגמרא, אלא היפוך, תהפוך את הגרסה במשנה. דהיינו, לפי תנא קמא אינו חייב לבאר, וכמו שאמרנו קודם, שהסיבה שאינו חייב לבאר, כי אין כאן משום חומרי מקום שיצא משם. למה? שבשעה שהוא יצא מירושלים, כמו שאמרנו, עדיין לא נאסרו הפירות האלה. לעומת זאת, רבי יהודה אומר, צא ואבא לך אף אתה, מהיכא דאיתינו, תביא לך אתה מאיפה שאני הבאתי את הפירות האלה, והרי והכלו להו. והרי הפירות כבר נגמרו באותו מקום. בעצם, רבי יהודה אומר, יש כאן זלזול מקומו. למה? כי בני מקומו, הירושלמים, אומרים לו, צא ואבא לך מאיך דאיתינו. נו, אתה יכול ללכת עוד פעם לירושלים להביא את זה? הרי מהמקום שהבאת אותם, הם כבר נגמרו. לכן, אתה חייב לבאר. הסבר שני לדברי רבי יהודה במשנה, אביי אמר, לעולם כדקטני. דהיינו, לא צריך להוסיף שום תוספת על המשנה, כמו בתירוץ של רב שישה בריידר אבידי, אלא המשנה לא מדברת ממי שמביא ממקומו למקום השווה לו, אלא כמו שהיא דיברה בגרסה הראשונה שלה, למקום שאין שווה לו. ואחי כאמר, או ממקום שלא קלו למקום שקלו, אלא מה? והחזירם למקומם ועדיין לא קלו. במקרה כזה תנא קמא אומר, אינו חייב לבאר. לעומת זאת רבי יהודה אומר, צא והבא לך אף אתה, מהיכא דאיתינו, והכלו להו. דהיינו, מה המציאות? מדובר במשנה על מי שמוליך פירות שביעית ממקום שקלו למקום שלא קלו, או ממקום שלא קלו למקום שקלו, ולפי תנא קמא הוא חייב לבאר. מה קורה כשהחזירם למקומם ועדיין לא קלו? זאת אומרת, הוא הלך מירושלים לתל אביב, בתל אביב הפירות באמת קלו, אבל הוא לא נשאר שם, הוא ישר עשה סיבוב פרסה וחזר לירושלים. אז בירושלים הפירות עדיין לא קלו, אז תנא קמא אומר, אינו חייב לבאר. לעומת זאת, רבי יהודה הוא מחמיר, והם אומרים לו, צא ואבא לך אף אתה, מאיך דאיתינו? כן, איפה היית עכשיו? היית בתל אביב? נו, בתל אביב, הרי קלו הפירות, ממילא אתה חייב לבאר. אפשר אולי לומר שהמחלוקת שלהם היא מה שנקרא בחפצה או בגברה, במה הדבר תלוי. לפי תנא קמא, אנחנו לא מסתכלים על הפירות בעצם, אנחנו מסתכלים על הגברה, על הבן אדם. וממילא אתה נמצא כרגע במקום, הפירות נגררים אחרי המקום שאתה נמצא. אז אם אתה בירושלים וכאן יש את הפירות האלה, ממילא לא צריך לבאר. לעומת זה, אולי נאמר שלפי רבי יהודה, הדבר תלוי בחפצה, בחפץ, דהיינו בפירות עצמם, וממילא אם הפירות עברו לתחום תל אביב, אז הם קיבלו על עצמם את הדין של תל אביב. אז אם הם עכשיו חזרו לירושלים, עדיין לפי תל אביב, הם צריכים לעבור ביור. מתקיף לרבה שהיא מקשה רבה שעל דברי אביי, הרי לשיטת לרבי יהודה, אתו אגבה דחמרה קלטינו? האם גבו של החמור שהוא הכניס אותם לתוך אותו מקום,
כמו שאמרנו, הבגז של הרכב בתל אביב, כן? אז האם החמור קלט אותם בחומרי אותו מקום שהוא לא יכול להחזיר את הפירות עוד? הרי הפירות לא גדלו שם בתל אביב. הוא גם לא אוכל אותם שם בתל אביב. אז מה פתאום שתרצה ללכת אחרי החפצה, אחרי הפירות, אתה צריך ללכת אחרי הבן אדם? לכן, אלא אמר רבה שהיא תירוץ שלישי, בפלוגתא דהני תנאי דתנן, במחלוקת תנאים ששנינו במסכת שביעית. הכובש שלושה כבשים בחבית אחת. תוספות נותן דוגמה, כגון לפת ובצל וקפלות, שאין ביאורם שווה. אז שמת את שלושתם בחבית אחת של חומץ או של ציר, כן, כדי שהם יתקיימו לאורך זמן, וממילא הם נותנים טעם אחד בשני. רבי אליעזר אומר, אוכלים על הראשון. דהיינו, ברגע שהראשון קלה, הוא נתן הרי את הטעם שלו, מהרגע שהוא אסור, אז גם כל השאר שיש בהם את הטעם של הראשון יהיו אסורים. רבי יהושע אומר, אף על האחרון. דהיינו, מותר לך להמשיך ללכת עד המין הקלה האחרון, אתה יכול לאכול משלושתם. אפילו שהשניים הראשונים, בעצם אם הם היו בנפרד, כבר היה קלה לחיה והם היו אסורים. ורבן גמליאל אומר, כל שקלה מינו מן השדה, יבאר מינו מן החבית והלכה כדבריו. דהיינו, רבן גמליאל אומר, לא אכפת לי מי נתן טעם במי, מי שקלה מינו, אותו אתה מוציא החוצה, את אשר אתה יכול להמשיך לאכול. ומסביר רבשי שהתנא של המשנה שלנו ורבי יהודה בדיוק בזה הם נחלקו. תנא קמא סובר כרבי יהושע שהוא מקל ואומר שמי שהלך ממקום שלא קלו הפירות למקום שקלו כל הפירות, הוא באמת חייב לבאר. אבל אם לא קלו כולם, אלא קלו מקצתן, כי עדיין קיים בחבית הזאת הירק השלישי, אז הוא יכול לאכול אף מאמין שכבר נגמר ממנו, וזה שכשיטת רבי יהושע, שאוכלים על אף על האחרון. לעומת זאת, רבי יהודה, שהוא אומר, צא ואבה לך הפתה מאותו אמין, הוא בעצם מתכוון להגיד, אתה הרי לא תמצא בשדה, אז ממילא אסור לך לאכול את המין הספציפי שכבר נגמר כשיטת רבן גמליאל. תירוץ נוסף ואחרון, רבינה אמר, בפלוגתא דהני תנאי, הם נחלקו במחלוקת, התנאים הבאה, דתניא, צריך להיות כתוב פה שזה ברייתא, אוכלים בתמרים עד שיחלה האחרון שבצוהר. דהיינו, מותר לאכול תמרים בכל התחום של ארץ יהודה, עד שיחלה דקל האחרון שבצוהר. צוהר זה יריחו, עיר התמרים. אנחנו נראה בעמוד הבא שיש שלוש ארצות לביאור, דהיינו שאין בני יהודה אוכלים מי שקלו הפירות האלה בכל ארץ יהודה, אפילו שהפירות האלה קיימים עדיין, למשל בארץ הגליל. אבל אוכלים הם ביהודה אפילו במקום שקלה, אם יש מקום אחרון בארץ יהודה ששם זה עדיין קיים. למה? כי חיה כשהיא אינה מוצאת במקום ספציפי הולכת למקום אחר, והיא מתפרנסת באותו מקום, ורחמנה תלה בה, כן, התורה תלתה עד שזה יכלה לחיה מן השדה. רשב"ג אומר, הפכנו דף, אוכלין על של בן עקיפין ואין אוכלים על שבן השיצין. הכוונה, דרך עץ הדקל להיות בעיקר שלו, כן, איפה שהגזע יש קוצים, זה נקרא השיצים. ומהדקל עצמם, למעלה, איפה שהעלים שלו, אז שם יש את כפות התמרים. וכשהרוח מנשב, התמרים נופלים. עכשיו, הם נופלים לשתי מקומות, גם באותם עקיפים, דהיינו למעלה, איפה ענפים הפתוחים והחיות יכולות להגיע, ונופלים גם בשיצין, איפה שהקוצים, ושם חיות לא יכולות להגיע. ואז רבן שמעון אומר, כל זמן שמצויים בקיפים, אוכלים מאותם הפירות שבבית, אבל אין אוכלים מהפירות שבבית, על סמך הפירות שנמצאים בקוצים. למה? כי החיה לא יכולה לקחת איפה שנמצאים הקוצים. וממילא, רבינה מסביר שזה בדיוק המחלוקת במשנה. המתניתין, המשנה שלנו מסבירה, שלפי תנא קמא, אם הפירות קלו לגמרי, אף מהמקום של הקוצים, אז הוא חייב לבאר. אבל אם הם קלו רק מהענפים למעלה, אבל יש עדיין פירות בשיצים, אז הוא לא חייב לבאר. לעומת זאת, רבי יהודה אומר, הדבר תלוי האם אפשר לקחת את זה או לא. צא ואבה לך הפתה ממקום הראוי לתלן, הרי אתה לא תמצא. אם ככה, זה באמת מעמיד את זה שלפי רבי יהודה זה לחומרה. ממשיכה עכשיו הגמרא לעסוק במשנה במסכת שביעית, שגם היא מדברת על שינויי מנהג בין מקום למקום. תננתם, שלוש ארצות לביאור, יהודה ועבר הירדן וגליל, ושלוש ארצות בכל אחת ואחת. ולמה אמרו שלוש ארצות לביאור? שיהיו אוכלים בכל אחת ואחת עד שיחלה האחרון שבה. אם נסתכל על המשנה במקור שלה, אנחנו רואים שהיה פה איזה דילוג. שלוש ארצות לביאור, יהודה ועבר הירדן והגליל, ושלוש ארצות הכל אחת ואחת, והמשנה שם מפרטת. גליל עליון, גליל התחתון והעמק, כן? זה השלוש בגליל. והיא נותנת את הגבולות הגיאוגרפיים שלהם. וביהודה זה הר והשפלה והעמק, וגם היא נותנת את הגבולות הגיאוגרפיים. ואז למה אמרו שלוש ארצות? שיהיו אוכלים בכל אחת ואחת עד שיחלה האחרון שבה. הנה, יש פה איזושהי סכמה, החלק העליון זה הגליל, החלק האמצעי זה עבר הירדן, והחלק התחתון זה יהודה.
בואו נראה את הדברים ברש"י. שלוש ארצות בארץ ישראל חלוקות זו מזו לעניין ביאור, הכוונה שאין ארץ אחת סומכת על ארץ אחרת, מי שקלו בה הפירות, אף על פי שהם לא קלו בחברתה. ויש גם שלוש ארצות בכל אחת ואחת מהארצות האלה, שהן חלוקות במינה קיום פירותיהם, דהיינו, שפירות במקום אחד נגמרות לפני הפירות של המקום השני, ובכל זאת עשינו כולם, דהיינו את כל השלוש, למשל בתוך הגליל, לביאור בגליל בזמן אחד. ולמה אמרו שלוש ארצות? הועיל ושלוש ארצות לכל אחת, אז אם ככה יש פה בעצם תשע ארצות שונות, אז למה הלכת? למה אמרו ששלוש ארצות לביאור? התשובה היא כדי שיהיו אוכלים בכל אחת, דהיינו עשיים לשלוש שבכל אחת ואחת, כאילו הם אחת, זאת אומרת, שאוכלים בכל אחת מהשלוש החלוקות לביאור, עד שיחלה האחרון שבשלוש ארצותיה. זאת אומרת, אוכלים ביהודה, עד שיחלה אחרון שבשלוש ארצות של יהודה, ובעבר הירדן עד שיחלו הפירות מכל השלוש ארצות של עבר הירדן, ואותו דבר בגליל. שואלת הגמרא, מנה הנמילי, מאיכן הדברים האלה המקור שלהם? אמר רב חמא ברוק ואמר רבי יוסי ברבי חנינה, אמר קרא, התורה אומרת, כתוב, ולבהמתך ולחיה אשר בארצך תהיה כל תבואתה לאכול. אז יש פה תלות שכל זמן שחיה אוכלת מן השדה, אתה יכול להאכיל לבהמה שבבית, אבל אם קלה לחיה אשר בשדה, אז אתה צריך גם לחלות קלה לבהמתך מן הבית. וגמירי, יש לנו מסורת מאבותינו, דאין חיה שביהודה גדלה על פירות שבגליל, ואין חיה שבגליל גדלה על פירות שביהודה. מסביר רש"י שאין חיה שביהודה מתרחקת כל כך לצאת מיהודה לגליל ומגליל ליהודה, אבל היא כן יצאה מגליל לגליל ומיהודה ליהודה. לפי רש"י משמע שחיה שנמצאת בגליל, כן, הריבועים של 1, 2, 3, תישאר באזורי הגליל. כנראה צריך להסביר את זה שהפירות שנמצאים לפי רש"י באזורים האלה, שהם אזורים יותר גבוהים, אז הם גדלים רק במקום הזה. לכן היא לא תרד מאזור 3 לאזור 5, כן, לאזור יהודה, אלא היא תישאר כאילו ברוחב, בכל ארץ הגליל. תוספות מפרש בצורה אחרת. הוא אומר, יש לומר שאחרון שבא, מה זה עד שיחלה אחרון שבא? הכוונה ש... עד שיחלה הפירות שבהר, האחרון שבפירות ההר, בכל אחד משלושת האזורים, והפירות שבעמקים, הכוונה עד שיחלה האחרון מהפירות שבעמקים. זאת אומרת, לא כמו רש"י שאמר שאנחנו מסתכלים על כל ארץ הגליל 1, 2, 3, אם נגמרו התפוחים פה ועדיין קיימים מספר 3, יהיה מותר גם מספר 1 לאכול, אלא תוספות יגיד לא, אזור ההר שזה 2, 5 ו-8, אם באזור 5 שזה ההר של יהודה קיים עדיין תפוחים, אז גם באזור 2 בגליל, אפילו שנגמרו התפוחים, יהיה מותר לאכול אותם. זאת אומרת, תוספות מסתכל על זה ברמה של קווי גובה. כן, כל האזור ההר בכל שלוש הארצות. ממשיכה הגמרא, תנו רבנן. פירות שיצאו מארץ ישראל לחוץ על הארץ, פירות שביעית, מתבארים בכל מקום שהן. דהיינו, לא צריך לחזור לארץ ישראל, אפשר איפה שמצאת את זה, לשרוף אותם, או להאביד אותם. רשב"א אומר, יחזרו למקומן ויתבארו. לא, צריך להחזיר אותם בארץ ישראל כדי לבאר אותם, משום שנאמר בארצך. שנאמר בארצך, דהיינו לחיה אשר בארצך, ואיך הביאור אומר רש"י, שמפקירם במקום דריסת חיה ובהמה, כן סליחה, לא כמו שאמרתי קודם, צריך לשרוף אותם, אלא צריך להפקיר אותם למקום שבו חיה ובהמה יכולים בעצם לדרוס אותם. תוספות אומר על רש"י, לא נראה שצריך לשים אותם איפה שמרמס חיה ובהמה, כי אנחנו אומרים שאחרי הביאור הם ראויים לעניים, והוא מביא את התוספתא, שזה בעצם מה שאנחנו עושים היום, מי שיש לו פירות שביעית והגיע שעת הביאור, מחלק מהם לשכנה ולקרובה וליודיו, הוא מוציא ומניח על פתח ביתו, ואומר, אחינו בית ישראל, מי שצריך ליטול ליטול, וחוזר ומכניס לתוך ביתו, כי אם אף אחד לא לקח, אז מותר לא לקחת את זה חזרה, והולך ואוכל עד שיגמרו. כי בעצם אם הוא מפקיר ומוציא את זה מרשותו, אז ממילא כל מי שרוצה יכול לאכול את זה, גם אדם וגם חיה, אז גם הוא עצמו מותר לו להכניס את זה חזרה, ולאכול את זה גם אחרי הביאור. שואלת הגמרא על דברי רשב"א, האפיקטי, הרי כבר למדנו מהמילים בארצך, למעט שלא סומכים בני יהודה אלא על ארצם, בארצך שלך, ולא על ארץ הגליל. עונה הגמרא, קרי בי בארץ, מספיק היה לכתוב בארץ. למה אמרנו בארצך? כדי ללמד אותך גם את הדין של רשב"א, שיחזרו למקומן והתבארו. אינמי, או גם אפשרות נוספת נענה לפי רשב"א, מאשר בארצך. שמהמילה אשר, רשב"א
דורש שיחזרו למקומה לארץ ישראל והתבהרו. מספרת הגמרא, רב ספרה נפק מארץ ישראל לחוץ על הארץ, יצא לחול, והווה בהדי היה לו גרווה דחמרה דשביעית, חבית יין של שביעית. לבו בהדי ליוו אותו רב הונה בריידי רביקה ורב כהנה. אמר לה הוא, שואל אותם, רב ספרה, האם איקא דשמיע לי, האם יש פה מי ששמע מיני דרבי אבאו, האם הלכה כרבי שמעון בן אלעזר או לא? ועכשיו התשובות מעניינות. אמר לו רב כהנה, הכי אמר רבי אבאו, שהלכה כרבי שמעון בן אלעזר, דהיינו שאתה צריך לחזור חזרה לארץ ישראל ולבאר את חבית היין של השביעית. לעומת זאת, אמר לו רב הונא ברידי רביקא, הכי אמר רבי אבאו, כך אמר רבי אבאו, בדיוק הפוך, אין הלכה כרבי שמעון בן אלעזר. אמר רב ספרה, מכריע רב ספרה, נקוט הכללה דרב הונא בידך. דהיינו תחזיק לנכון את מה שרב הונא אומר, למה? דדייק וגמר שמעתת מפומי דרבי. כי הוא הקפיד ללמוד את השמועות, את הלימודים מרב שלו כמו שצריך, כמו כרחווה דפופדיטה. דאמר רחווה, אמר רב יהודה, הרבית סתיו כפול היה, סתיו לפנים מסתיו. אומר רב ספר, בוא נקבל את דברי רב הונא, למה? כי כשהשמועה יוצא מפי רבו הוא מדקדק, ואומר לרבו, תשנה אותה פעם שנייה, ואז הוא היה מבחין אם זה בדיוק או לא, והוא כמו רחבה בפומפדיטה, שהוא היה מדקדק בשמועתו לדעת ממי הוא קיבל אותה. תראו שהגרסה פה ברשי זה רבי יהודה, ולא כמו בגמרה רב יהודה, וזה מסתדר עם מה שרשי מסביר פה, שהוא היה לו ספק לרחבה, האם שמעו את זה מרב יהודה או מרבי יהודה נשיאה, כי הם היו שניהם באותו דור, ולכן הוא נקט את המילה רבי יהודה, כי ככה אפשר לפרש את זה, או מרבי יהודה או מרבי יהודה. השמועה עצמה הייתה לגבי ההצטבעות שהיו כפולות זו לפנים מזו מסביב להר הבית. הערה מאוד מעניינת נמצאת פה באות י' מסורת השס, עיין ברשי דברכות למד ג' ומצווה ליישב. יש גמרא מקבילה פשוט בברכות, שם רשי מביא את הפירוש הזה שהקראנו פה בשם רשי, והוא דוחה אותו, הוא מביא פירוש אחר, שאומר שמזה שהוא נקט המילה הצטבעות, סליחה, הצטבעות זה לשון המשנה, הוא לא נקט את המילה הצטבעות, אלא הוא אמר סתיו לפנים מסתיו, וזה אומר שהוא דקדק בלשון רבו. אומרת הגמרא, קרי עלי רב יוסף, רב יוסף על הפתרון הזה של רב ספרה, השתמש בפרפרזה של הפסוק, עמי בעצו ישאל ומקלו יגיד לו, פשט הפסוק מדבר על זה שעם ישראל הולך אחרי קסמים, רב יוסף על זה שמקלו יגיד לו, אמר, כל המקלו מגיד לו, דהיינו רב ספרה הסכים פשוט עם הדעה שיותר הקלה לו ולא היה צריך לחזור לארץ ישראל. ממשיכה הגמרא, רבי אלי קץ כפניית עד השביעית, הוא קצץ דקל שהיה טעון כפניות, שזה תמרים קטנים שלא בישלו כל צורכם, הוא קצץ את הדקל לעצים, כן, לחומר בעירה, והוא הפסיד את הפירות הקטנים. שואלת הגמרא, איך יחי וידחי, איך הוא עשה ככה? הרי כתוב לאוכלם הרחמן, התורה אמרה שצריך לאוכלה את פירות השביעית, ולא להפסד, הרי זה איסור. מנסה הגמרא לתרץ וכי תימה ואולי תאמר, הני מילה, מה שאמרה התורה דווקא לאוכל, זה איכה דנחית לפירה, דהיינו איפה שהפירות כבר יצאו, אבל איכה דלא נחית לפירה אולי לא? אולי פירות שלא הגמיר, לא הגיע לגמר בשולם, אולי אותם כן מותר להפסיד? דוחה את זה הגמרא ואומרת, מה פתאום? ואמר רב נחמן, אמר רב רבוע, הני מתחילי דאורלה, השומר, דהיינו, הקליפה שגדלה סביבות התמרים כשהם קטנים, כמו הקליפה שגדלה סביב אגוזי היער, ואחרי שזה בשל, זה נופל הקליפה הזאת. ואומרת פה הגמרא, אסירי, הקליפה הזאת אסורה, למה? הועיל ונעשו שומר לפרי. ושומר לפי אומרת הגמרא, אי מתי, מתי בדיוק יש שומר לפרי? בקופרי, כשהפירות הם קטנים, ובכל זאת, וקקרי להוא פרי, ואנחנו אומרים מתחיל לדור לה, הקליפות הם שומר לפרי. אז אם ככה, הפרי נחשב פרי גם כשהוא קטן ולא בשל. אז איך קצץ רבי אלי את הפירות הקטנים שם בעץ ובעצם הפסיד אותם? עונה הגמרא, רב נחמן שאמר מתחיל לדור לה, סירי, הוא אמר כשיטת רבי יוסי. דתניא, רבי יוסי אומר, סמדר אסור מפני שהוא פרי. דהיינו, שיטת רב נחמן שאומר שפרי שלא נגמר הוא כן קרוי פרי, הוא אומר כרבי יוסי, שהוא אומר משנפלו פרחי הגפן ורק נראה צורת הענבים, זה מה שנקרא סמדר, כבר זה אסור משום אורלה, מפני שהוא פרי. אבל ופליגי רבנן עלי, חכמים חולקים על רבי יוסי, כי בתחילת המשנה שם אומרים, העלים, הלולבים, מי גפנים וסמדר, מותרים משום אורלה. אז ממילא רבי אלי, שהוא קצץ את הפירות הקטנים, הוא עשה כשיטת רבנן ולא כשיטת רב נחמן.
עד לכאן דף נון ב'.